בוקר טוב לכולם. שמי ליאור מתיקל ואני מתרגש לפתוח את כנס הרדאר של תיקל וקהילת הפול סטאק. בואו תשבו אנשים. קהילת הפול סטאק, המיטאפ הכי גדול היום בארץ עם 14,000 איש, כבר נפגש 10 שנים באופן עקבי, וכמוביל של תיקל תמיד חיפשתי את הדרך איך להמחיש, לשמור על חברה טכנולוגית רלוונטית ועדכנית בשוק שמשתנה כל הזמן. בשנים האחרונות עשינו את זה עם הרדאר של תיקל שמשקף את הפעילות של תיקל, אבל השנה יצרנו שיתוף פעולה עם מספר חברות טכנולוגיות מובילות בשוק ויצרנו את הרדאר הישראלי. התוכן של הכנס מבוסס על הרדאר הישראלי האחרון שפרסמנו ביוני השנה וכולל מספר רב של נושאים טכנולוגיים וטרנדים, והקונספט של הכנס זה איך מפתחים יכולים להישאר רלוונטיים ועדכניים בשוק, ומבוסס על חגיגה טכנולוגית של שבוע שיהיה לנו פגישות פיזיות, אונליין, הקאטון וכמובן שיח טכנולוגי. והשנה משתתפים בכנס מאות מהנדסים, מובילות טכנולוגיות ומנהלי פיתוח מעשרות חברות שונות. הכנס כולל 5 הרצאות מפתח, 4 מסלולים עם 16 הרצאות של מרצים ומרצות, והאקתון שמבוזר במספר מקומות עם 12 שעות של הנדזון. הרדאר, מי שלא מכיר, בנוי בעצם מ4 טבעות ו4 תחומים. יש לנו טבעת של טראי שמייצגת בעצם נושאים טכנולוגיים שאנחנו אומרים שצריך לחקור אותם, אבל עדיין עם הרבה משנה זהירות בשימוש. טבעת של סטארט, דברים שאנחנו משתמשים בהם בפיתוח, אבל שמים לב בפרודקשן לפני שאנחנו לוקחים אותם פול בלון. טבעת של קיפ, שהיא בעצם מייצגת את הטכנולוגיות והנושאים הטכנולוגיים שאנחנו חושבים שהם מתכון להצלחה של מוצר טכנולוגי, וטבעת של סטופ, שלטעמנו, זה בעצם, אם אתם משתמשים בנושאים האלה, אתם כנראה נמצאים עם חוב טכנולוגי. הרדאר בנוי בעצם מ4 תחומים, שהם התחומים שהמומחיות של תיקל, שזה בקאנד ומשין לרנינג, דב-אופ, פרונט-אנד ומובייל, ואני באמת מזמין אתכם, אם ראיתם את הטבעות, מזמין אתכם לראות את חדר הרדאר וככה לחוות את הרדאר מקרוב. התוכן של הכנס מבוסס בעצם על הפעילות שתיקל עושה עם עשרות לקוחות בישראל וסיליקון ואלי, והשנה באמת החלטנו להרחיב ולשתף פעולה עם מספר חברות מובילות בשוק. לאחר סדנה משותפת עם לא מעט מובילי דעה מארגונים, מוויקס, מריסקיפייד, מטאבולה, מפייסבוק ישראל, מספוט ומנדי, בנינו את הרדאר. ובעצם הרדאר גם בנוי מעבר לנושאים הטכנולוגיים, ממגמות טכנולוגיות שיכולות מאוד להשפיע על התעשייה. ובאמת הטרנד הראשון שאנחנו שמים לב השנה, זה הנושא של שימוש בצוות פלטפורמה. בעצם הרבה ארגונים שמים לב שהם יכולים לרכז קבוצה יהודית שבונה מוצר פנימי, כלומר לא מוצר ללקוחות, אלא מוצר למפתחים, עם פתרונות כמו Cloud Native, Continuous Delivery, Service Mesh, Monitoring ואחרים. ותמיד בהרבה ארגונים יש את המתח בין צוותי פול סטאק, שצוותים שהם שהם מגוונים ויודעים לתת פתרונות, לבין צוותי פלטפורמה, וזה מאוד מאוד תלוי בגודל של הארגון. וככל שהארגון גדל, צוות פלטפורמה הופך להיות הרבה יותר רלוונטי, ובאמת טל סלילוביץ' מטאבולה ירחיב בהרצאה שלו על הטרנד הזה. טרנד נוסף זה נושא של Cloud Native Environment. כנראה כולנו כבר משתמשים פה בקוברנטיס באיזושהי דרך, וזה ממש משפיע, כלומר קוברנטיס ככלי פרודקשן משפיע מאוד מאוד על הפיתוח, ואנחנו רואים שסביבות הפיתוח, סביבות המפתחים, מושפעות משתי פרדיגמות. או פתרון מקומי שמאפשר למפתחים להרים קלאסטרים של קוברנטיס באמצעות K3S, Minikube וקיינד, או פרדיגמה מגוונת עם כלים כמו טלפרזנס, שזה מאפשר גם מקומית וגם לעלות בקלאסטר של הענן. חגי זגורי מתיקל ירחיב על הטרנד הזה וגם יספר לנו קצת על החוויה שלנו כדיבלופרס, איך אפשר להתקדם.
מגמה חשובה, ובטוח כל אחד מרגיש את זה על הלינקדאין שלו, זה שיש מחסור מאוד גדול של עובדים טכנולוגיים. בעיקר המגפה של הקוביד יצרה אימוץ חסר תקדים. עשור שלם נדחס בשנה אחת, שימוש בתוכנה הפך להיות מאוד נפוץ, ויותר ויותר יש דרישה לאנשים טכנולוגיים, ולכן חברות צריכות להיות הרבה יותר יצירתיות מלגשת למגזרי תעסוקה חדשים, אלא לחשוב על כל הלייף סייקל של עובד בתוך החברה. אנחנו קוראים לזה פתרונות של אפסקילינג וריסקילינג, ובפאנל שלנו היום אנחנו בעצם נדבר על החיבור של הרדאר יחד עם הקריירות, עם מעניינות של רינה ארצ'טיין מגוגל, ליה קץ מתיקל, רן ברזיק מסולוטו וחיים כהן מתיקל. טרנד נוסף זה בעצם מונורפו. אנחנו רואים שמונורפו זה ריפוזיטורי אחד של כל הארגון, הוא נותן הרבה יתרונות של יכולת לעשות ריפקטור לקוד, יכולות לדבק בצורה יותר קלה, וזה צבר פופולריות בשנים האחרונות מאוד, ומצד שני זה יוצר מורכבות בתהליכי האופס, ואנחנו רואים שיש כל מיני ניסיונות לפתרונות, כמו כלים, כמו לרנה או נאו לניקס, והרבה ארגונים מתלבטים מה לעשות עם זה. יש כאלה שאפילו מפצלים את המונורפו לכמה חלקים, וגיל תייר מראונד פורסט ירחיב על הנושא בהרצאה שלו, ויתן לכם את התחושה אם זה פתרון שמתאים לצוות שלכם או לארגון שלכם. וטרנד אחרון הוא השינוי המקצועי שעובר על הדב-אופ. אנחנו רואים שתפקידי הדב-אופ משתנים. הרבה דברים שהדב-אופ עשה, כמו CI/CD ובילד ודברים כאלה, הפכו לנחלת הכלל של המפתחים, ותפקידי הדב-אופ עוברים הרבה יותר תת-התמחויות. אם זה פין-אופס, אם זה ML-אופס, אם זה דאטה-אופס וסק-אופס, ובאמת יואב נורדמן מתיקל ירחיב על הטרנד הזה בהרצאה שלו. הכנס פרוס על שבוע של חגיגה טכנולוגית, והשבוע יתחיל היום, ביום הפותח, שבעצם זה עם הרצאות מפתח. לקחנו את כל הטרנדים וניסינו לזכור אותם בצורה טובה. אנחנו נתחיל עם שתי הרצאות אחריי, אנחנו נצא לברנץ' ואחר כך תהיה פאנל ועוד שתי הרצאות, וחשוב שכל השיח עם המרצים יקרה בחדר הרדאר, כי יהיה לנו קשה לעמוד בלוחות זמנים ולענות לשאלות תוך כדי. הכנס ימשיך בימים שלישי ורביעי עם הרצאות אונליין. אנחנו, זה יהיה הרצאות לייב בין 5-7 בארבעה מסלולים במקביל. אתם תקבלו, אנחנו נשלח לכם מייל עם לינק להרצאות ותוכלו להיכנס לתוכם, ונסגור את הכנס ביום חמישי עם הקאטון. בעצם תיקחו את המחשב שלכם, תגיעו נתארח במקומות של הספונסרים, ובעצם נתעסק ב-Developer Experience. נפתח יחד ונהנה. וכל מי שלא נרשם עד עכשיו לזה, אנחנו נשלח מייל עם רישום לצוותים של ההאקתון. חשוב שבכל סוף יום אנחנו נשלח לכם טופס משוב. אנחנו, כל מי שימלא את זה, אנחנו מגרילים 5 גיפט קארדים של 500 שקל. אנחנו מאוד מאוד רוצים ללמוד ולשמוע ממכם מה עובד ומה פחות, ואנחנו נשמח שתמלאו. בהזדמנות זאת רציתי להגיד המון המון תודה למרצים והמרצות שהכינו לכם תוכן מאוד מעניין, ואני מקווה שמאוד תהנו. חלק מהרצון שלנו באמת לשתף פעולה, יצרנו בעצם, הבאנו לכאן דוכנים של הספונסרים, בעצם לייצר שיח בין מפתחים, ובאמת מגיע תודה גדולה מאוד לסווים, להיפו, למנדי, לביג איי די ורוקאוט, וששיתפו איתנו פעולה בכנס ונתנו לנו את התמיכה שלהם. אתם מוזמנים לחדר הדר של תיקל, לכל שאלה שיש לכם, הצוות של תיקל יעזור לכם ויפתור. ובנוסף, יהיה לנו פה שידור של פודקאסט של איה ואתן מסוארי מתיקל עם ארצי הכנס, והפרק של הפודקאסט אחר כך אנחנו נפרסם אותו ונשלח אותו. ואני מקווה, קודם כל אני רוצה להגיד באמת לכם תודה, באתם בגשם, באתם עם המלצות של בנט לא להגיע, ואני רוצה להגיד לכם המון המון תודה. אני חושב שהכנס הזה היה לא מתקיים בלעדכם, אז תודה רבה לכם.